המציאות הנוראה הזו היא ידועה וברורה לכל מי שמוכן לפקוח את עיניו. השאלה אם הוא מוכן, כי יש לזה משמעויות, יש לזה השלכות, זה לא נוח. זה לא נוח כלכלי, זה לא נוח מדינית. אני חושב שישראל יכולה וחייבת לומר את דברה מבחינה מוסרית, ובסופו של דבר היא לא תפסיד מבחינה כלכלית ומדינית, אלא רק תרוויח. גם אם בטווח הקצר זה ייראה הפוך. בעיניי לפחות הדברים ברורים. אני לא קורא חלילה להחרים את העם הסיני. אני גם לא אומר שצריך להפסיק את קשרי המסחר והאינטרסים השונים. אבל צריכה להיות אמירה מוסרית ברורה שיוצאת מישראל. והאמירה הזאת צריכה לצאת מכאן. אנחנו לא יכולים לחמוק מתפקידנו המוסרי האוניברסלי. אני מתפלל שיבוא סוף לזוועה הזאת. תבוא סוף לזוועה הזאת. אני חושב שהקהילה הבינלאומית וישראל בתוכה יכולים להביא לכך שזה יקרה, לפחות להאיץ את התהליך שהזוועה הזאת תסתיים. אני חושב שכשדברים כאלה קורים על פני הגלובוס, הם מקרינים ומשפיעים על החיים של כולם, גם אם נראה לכלי ומישהו כביכול במערב שאי שם במזרח זה לא נוגע לו, זה בסופו של דבר נוגע לכולם. כולנו נושמים את אותו אוויר, ובסופו של דבר חיים על יסוד אותם ערכים מוסריים, שאם אנחנו מתעלמים מהדריסה שלהם, בסופו של דבר אנחנו עתידים להיפגע באותה מידה.